נאמר בתורה, ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטון לממשלת הלילה, ואת הכוכבים. אז כבר דיברנו בשיעורים הקודמים, שבתחילה נאמר שהם היו שני מאורות גדולים, מצד שני כתוב, מאור גדול ביום, מאור קטון בלילה, כלומר שזה לא שני מאורות גדולים. אז חז"ל כבר אמרו שהלבנה באה בטענה שאין שני מלאכים יכולים לשמש בכתר אחד, ולכן נענשה שהקדוש ברוך הוא אמר לה, לכי מעטי את עצמך. ומה זה ואת הכוכבים? אלא הקדוש ברוך הוא הרבה את צבאה להפיס דעתה. לכאורה, ומה זה מפייס אותה שיש עוד כוכבים? הרי היא נשארה קטנה עדיין. אז במה זה מפייס את דעתה שיש עוד כוכבים שם יותר קטנים? במה זה מפייס אותה? מה זה נותן הפיוס דעת? הרי היא נשארה באותו גודל בדיוק. אבל התשובה נפלאה. כתוב בגמרא שרבי עקיבא נשא את רחל, אשתו של כלב השבוע. היא הייתה בת עשירים, ביתו של כלב השבוע, שכל מי שנכנס לביתו רעב ככלב יצא מביתו שבע. היה בעל צדקה עצוב, היה עשיר מופלג, ורחל גדלה בפינוק עצום. וכשנישאה לרבי עקיבא, והיא נכנסה לעניות גדולה, כי אביה נידה אותה, אז היא נישאה לאדם שהוא עם הארץ, בזמנו, עד שהוא למד תורה ונהיה גדול הדור. אבל בתחילה הם גרו בבקתה עלובה, וכל הרעיתים בבית, הכל היה בסך הכל קש. אין ספק שרחל, היא לא הייתה רגילה לזה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה נס. ושלח איזה אדם, שזה היה אליהו הנביא בלבוש אדם, ודפק בדלת. ורבי עקיבא פתח את הדלת, אמר לו, מה רצונך? אמר לו, בבקשה, אשתי ילדה בן, ואין לנו קש לשים, בשביל לשים אותו עליו. אם תוכל בבקשה לתת לנו מעט קש. מיד רבי עקיבא לקח קש, יש לו שם ערימת קש בבית, אמר לו, בבקשה, הנה לך קש. כשהלך אליהו הנביא בדמות אותו אדם, אמר לרחל, אשתי היקרה, תראי, ברוך השם, לנו יש קש. היהודי הזה מסכן, נולד לו תינוק ואפילו קש אין לו. ברוך השם במה שיש לנו. זה היה פיוס ללבנה. בורא עולם הרבה את הכוכבים, נתן כוכבים יותר קטנים ממנה להפיס דעתה. במה זה מפייס דעתה? אני לא הכי קטנה, יש יותר קטנים ממני. הנה יש כוכבים, אז אני בסדר גמור. אני לא לגמרי הכי אומלל, לא לגמרי הכי מסכן, יש יותר מסכנים ממני. איזה כלל בחיים. תמיד תסתכל למטה ותהיה שמח. אין לך מכונית? ההוא אין לו גם כן אופניים, לך לפחות יש אופניים. אין לך דירה 5 חדרים? ההוא מסכן גר באיזה קרוון. מה שאין לך, תסתכל על מי שאין לו עוד יותר גורם ממך. ואתה תמיד תהיה רגוע, תמיד תהיה שמח. ממרה חסידית מפורסמת. בשמיים, ממעל. עניינים רוחניים, בשמיים. אם אתה רואה מישהו מתחזק יותר ממך ברוחניות, תמיד תשאף להיות כמותו. אבל על הארץ, עניינים גשמיים, תסתכל מתחת, על הארץ מתחת. כל אלה שהם פחות ממך, תגיד ברוך השם במה שיש לי, שיותר גבוה ממני. תודה על השם במה שנתת לי.